ראיתי את ההליכה של הבנות של הקאט, יש להם הליכה כנועה, כאילו מוחזקות על ידי מישהו שקובע להם מה לעשות, מתי לישון, מתי לאכול, איך להיראות, מה ללבוש. למה שטויות? למה עצרו אותך? מה אתה מצפה שיהיה עכשיו במשפט? כמו שהיה פעם שעברה, שהתעררתי ונגמר. עשו עליי תיק, לא יצא כלום. עושה דבר גם הפעם. הם לא יודעות לאן הם הולכות, כפשו אותו. אז מה, נזרקות לרחוב? חלק מהבנות כאן? כן, כולם נזרקות לרחוב. כולם, אין להם לאן ללכת. יש ריבונו של עולם, חוץ ממנו אין כלום. גם יוסף, הבן של יעקב, היה בכלא. שום דבר לא קרה. יש מישהו שמנהיג את העולם, מה שצריך להיות זה מה שיהיה, זהו. זה צרות קלות. רק צרות קלות. חיו בתנאים של עבדות. למה זה מצחיק אותך? אתם מתאמים.